מחפון, האיש איתנו, המדריך המקומי. קבלו אותו. הוא לא ידריך, הוא יהיה המדריך המקומי, זה הכל. עבדאללה הוא איש של החברת תיירות והאיש שלנו פה במקום. קבלו אותו, זה כפות חי, סעור. זה בסכנה, יקבלו פה צמיגים, שימו לב, אתם מצמיגים. اهلا اهلا بيكم فرحتوا قلبي نفرح بيكم فيتوا يا حبايبي مرحبا اليوم اهلا وسهلا اهلا بيكم اهلا وسهلا اهلا بيكم فرحتوا قلبي نفرح بيكم فيتوا يا حبايبي مرحبا اليوم اهلا وسهلا اهلا بيكم נכון, תן כמה מילים על זה, תן על זה כמה מילים. זה לא הוציא. אני צריך עוד יום עצמאות על הדשא.
הזה נוצר, כך אומרת ה... כמובן זו אגדה. ובקיצור, איסלי הלך לכפר שלו ובכה, וטיסליט הגיע לכפר שלו ובכתה, וכל אחד נוצר אגם מהדמעות שלהם. ידענו שבמילא תרצו לצלם, אמרנו נחכה לכם אם אתם מתנהלים כל כך לאט. אנחנו כבר לשרה לא נגיע. אנחנו חלק מהקבוצה הזאת? זה מה שאנחנו קוראים. اهلا بيكم فرحتوا قلبي نفرح بيكم